שמגיע ולוקחת תוספת את הכל, ואתה מגיע אחרי זה, אתה לא מוצא כלום. האמת היא שזה מאוד נכון, אתה יכול להסתכל בעצמך על אנשים שיש להם שם מסוים, ואתה רואה שיש איזשהו קו של אופי שפלר בהם, ושכולם אותו דבר, ואם תראה אחד שהוא קצת יהיה שונה, תבדוק אותו, יש לו עוד שם. כל הדוידים יש להם פחות יותר אותו. יש משהו, זה מדהים. אני מכיר אנשים פשוט עם שם מסוים, ואני עוקב אחרי זה כבר המון שנים, פשוט יש אותם תכונות אופי, והם לא מכירים אחד את השני, ולא שום דבר, פשוט אותם תכונות אופי אצל כולם. יש עוד השפעות, חוץ מהשמות, אבל, זאת אומרת, שמות זה דבר שנותן את החיות, אבל גילויי החיות הזו, כך מובן גם כן, זאת אומרת ככה, השם, כמו שאומרים, נקרא לזה כך, השם של האדם זה כמו שאומרים, זה המים, זה המים שמחכים לך להשקות. יש אבל את המזלות, נקרא לזה. כל אחד נולד גם כממזל. במזלות גופה יש את המזל החודש, יש מזל השעה. יש מזל השעה שהאדם נולד בה, היא משפיעה יותר אפילו מזל החודש, יותר דומיננטית. והיא יכולה להשפיע, לקחת את השם של האדם ולנתב אותו בצורה כזו או אחרת. אפשר להכניס אותה בבקבוק הזה, את אותו מים שאתה מקבל. אתה יכול להכניס את זה בבקבוק הזה, אתה יכול להכניס את זה בבקבוק קטן, אתה יכול להכניס את זה בבקבוק רחב. אתה יכול לעשות כל מיני שינויים, ואז זה תופס מקום בצורה שונה. זאת אומרת, אז השם הוא חיות, אבל איך החיות מתפשטת, זה גם כן עניין של מזל. זה מה שנקרא תזל קטל אמרתי. מה זה נקרא מזל? זה לא המים עצמם, זה איך הם ינזלו, איך הם התפשטו. המים עצמם זה ההשפעה עצמה, זה השם, זה החיות. איך החיות תזל, איך היא נכנסת, איך מה היא עוברת, זה כבר עניין של מזל. אחרי שם זה מתחלק לשבע, כוכבים וכו' וכו' וכו'. בכל אופן, נמשיך מה שהוא אומר כאן. אז מה יוצא לנו? שהתחלקות זו של אותיות בשינוי הצירופים ועל ידי בחינת החוכמה, לפי שחוכמה היא לאן נקראת ראשית. לכך נשפלת למטה מבחינת עולם הדיבור, להיות התחלקות האותיות בצירופן. וכמו שכתוב, בחוכמה יסד ארץ. אבא יסד ברטה. כן? ברטה זה הולך גם כן על עניין של מלכות, ארץ זה גם עניין של מלכות. זה שכתוב במסכת שפע, מרמסית, פירוש שריבוי ההתחלקות בנבראים, שהוא בא ונמשך מצד ריבוי הצירופים של אותיות הדיבור, כל זה הוא על ידי החוכמה. זה הכוונה אמר במסכת שכולם בחוכמה עשית. כלומר, למה יש ריבוי מעשים? למה יש ריבוי של נבראים? זה בגלל שהחוכמה לוקחת את האותיות ומצרפת אותם בצירופים רבים ושונים, ולכן הם יכולים להיות ברמה של כזה התפשטות וריבוי. אבל עצמותו ומהותו התברך הוא למעלה מגדר חוכמה. ופה המשפט הזה, חצי השורה הזו, נותנת בעצם, אפשר להגיד, סיכום לכל הנקודה שהסברנו למה עצמותו ומהותו של הקדוש ברוך הוא אין בה שום שינוי. היות וכיוון שהקדוש ברוך הוא מעל החוכמה, אמרנו שמנקודת החוכמה במטה, שם מתחיל להיות השינוי. שם מתחיל להיות ההבדלים. והבאנו דוגמה מקודם מאבא וילדים, שכל הילדים, כמו שהם כלולים אצל האבא, הם כולם בהשוואה אחת, הם כולם כלולים בכוח אינסופי אחד, בדומה אחד, אין שום הבדל שם. ההבדל מתחיל להיות כמו שהם כבר באים לידי גילוי, אז כל אחד עם התכונות שלו, ועם הגודל שלו, עם האופי שלו, וכו'. אז כך גם זה הקדוש ברוך הוא. מנקודת החוכמה, שהיא יכולה לצרף ולשנות את צורת האותיות, ובמילא את החיות, יש באמת הבדלים. אבל מה שאצל הקדוש ברוך הוא שהוא למעלה מהחוכמה, שם אין, הוא לא בנקודה של חוכמה שעושה ריבוי, הוא בנקודת העצמות ששם הכל זה כלול, הכל נמצא במקום אחד. במילא שם אין הבדלים. ההבדלים מתחילים רק מנקודת החוכמה ומטה. וכאן הוא בא ואומר כך, ובזה טעו ועיוותו הפילוסופים החוקרים בשכל האנושי, ותיארו בו התברך מציאות וגדר החוכמה. הפילוסופים, כשאתה קורא ספרי הפילוסופיה והחקירה, וזה לאו דווקא הפילוסופים הגויים, זה גם יכול להיות פילוסופים ברמת הרמב"ן וכאלה, שגם כתבו ספרי פילוסופיה, לאו דווקא ספרי פירוש והלכה. אז שהם, אז כאן אני לא יודע אם הוא מתכוון עליהם, אבל טעו. אבל כשמדבר על פילוסופים, זה יכול להיות ספרי מחקר שמקובלים ביהדות, רק הם דיברו על הרמה של הקדוש ברוך הוא ותיארו אותו כשכל אנושי. ואז בדיוק שכלי, ככה הם כותבים עליו, שהוא שכלי, ותיארו בו התברך מציאות וגדר חוכמה, והם קוראים לו חוכמת אלוקות.
חוכמת אלוקית. מה שמגביל. כן, כן, כן. זאת אומרת, הם דיברו כולם בתוך פרמטרים אנושיים. והם הסתכלו על האדם כפלטפורמה למשהו שהוא באלוקות. מהאדם הם אמרו בוא נלמד על הקדוש ברוך הוא, אבל הם לא הבינו שיש מוגבלות אצל האדם שהוא מנברא. ויש את האינסוף אצל הקדוש ברוך הוא שהוא בורא. ואת הנקודה הזו הם לא חידדו. וגם לא הונח להם עניין התהוות הריבוי מן האחדות. הם לא הבינו את הנקודה הזו שאנחנו מסבירים בעמוד האחרון, שהריבוי מגיע דווקא מנקודת האחדות. הם לא יכולו לסבול כזה היגיון. זה לא יסתדר להם. איך יכול להיות דבר שהוא מלא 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 פרטים, שמגיע מנקודה שהיא בכלל לא... אנחנו מכירים שיש ריבוי שבא מריבוי, וריבוי שריבוי. ריבוי בא מריבוי. איך יכול להיות דבר שהוא אחדות, שיצא ממנו פתאום ריבועים? זה לא עובד ככה, זה לא הגיוני. לא הגיוני, לא מסתדר בשכל. למה? וכיוון שהוא בא יחיד ומיוחד, איך נתבע הריבוי והשינוי בנבראים שכל אחד אחד משונה מזה לא טוב? זה לא מובן. לא מובן. אתה לוקח תפוח, אתה שותל גרעין של תפוח, יצא רק תפוחים. רק תפוחים. עוד פעם תיקח את הגרעינים, עוד פעם יצא רק תפוחים, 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 תפוחים. איך יכול להיות שמהקדוש ברוך הוא יצא דבר שהוא בריבוי שונה? בריבוי שונה. זה לא עוד הרבה אלוקימים, השם ישמור. ולא דברים מוכנים. ברוחני, אז יצא ממנו הרבה דברים מוכנים. נו. בדמותו כצלמו. לא. ממנו פתאום מגיעים כל מיני סוגי דברים. דומם, צומח, חי, מדבר, גדלים כאלה. זאת אומרת, ריבוי כזה של שינויים, של מהויות, זה לא מובן. זה באמת לא מובן. כי אנחנו לא רואים דוגמת זה בעולם שלנו. בעולם שלנו בני אדם מולידים בני אדם. לא יצא מבן אדם חמור. אולי יצא אדם שהוא אטום, לא מפותח, השם ישמור. אבל הבן אדם הוא יהיה, איך יגדירו אותו? ממין המדבר. כי הוא בא ממין הדבר. איך יכול להיות שמדבר מסוים יבואו ריבועים? מוכרחים לומר. הם לא אמרו את זה, אבל החסידות מסבירה. מוכרחים לומר שאם יכול להגיע מדבר אחד גם זה וגם זה וגם זה וגם זה וגם זה, סימן שכל זה נמצא אצלו. כי אם הוא היה חד גוני, אם הוא היה מוגבל, והוא היה רק מצויר בציור אחד, היה יוצא ממנו רק אותו נקודה, הוא מקסימום שני דברים. זה שיכול לצאת ממנו כל כך הרבה דברים שהם לפעמים שונים והפוכים ולגמרי שונים, זה בגלל שהוא באמת, בגלל שהוא כל כך אינסופי, שהוא כולל את הכל, והכל נמצא אצלו. לכן אין לו הבדל אם זה יצא ככה או ככה, הכל אותו דבר. הכל אותו דבר. כמו יש מאין. נכון, לא כמו, זה בדיוק יש מאין. לא כמו, זה נקרא יש מאין. כשאתה אומר יש מאין, מה הכוונה? לגבי העין, לא משנה כבר איזה יש יצא פה. יש כזה, עכשיו יש, זהו. מה זה היש הזה? מה זה מעניין אותי? מבחינתי שזה ככה, אין הבדל. אין הבדל. לנו, כבני אדם מוגבלים, יש הבדל בין אדם, לא בין אדם גדול, קטן וכו' וכו'. כי אנחנו מוגבלים. אבל לגבי העין, העין האמיתי, כלומר הקדוש ברוך הוא, ברגע שנעשה יש, נברא, זה ממש לא מהווה שום הבדל לקדוש ברוך הוא הבורא, האם היש הזה הוא זה פיל או שזה ג'וק קטן. זה לא משנה לו. כי בשביל זה ובשביל זה צריך להיות הוויה של ישות. הגודל לא קובע. כי הגודל, מה זה הגודל? מה כבר הגודל יכול להיות? עוד ועוד, לגבי אינסוף, זה לא משנה הגודל. כי כמה שזה לא יהיה גדול, זה לא תופס מקום. הגודל קובע אצלנו שאנחנו מוגבלים, אנחנו מדודים. אז גודל כזה זה יותר גדול, ויחס לזה זה ככה, ביחס לזה זה ככה. אבל ביחס לאינסוף אין איזה יחס. אין יחס. גדול או קטן, זה לא ביחס למשהו שהוא אינסוף. כי לגבי דבר שהוא אינסוף, אין גדול ואין קטן. יש רק יש, קיים. אז זה אומר משהו שזה לא יש מאין, אלא אם היש הזה שהוא כאילו נברא, הוא קיים גם אצל הבורא, אז הוא יש ואנחנו עין. מקסים. זה אומר בדיוק הפוך. מקסים, אתה עכשיו אומר את הדבר הכי נכון שכתוב. הובא בחסידות, שהיש האמיתי זה הקדוש ברוך הוא, והעין האמיתי זה אנחנו. אנחנו קוראים לזה יש מאין מצד המציאות הגשמית. במציאות הגשמית, העולם הופך להיות, לקבל איזושהי מציאות של ישות גשמית, פיזית, חומרית. אבל אם אתה מסתכל באמת,
ושזה נקודת המוצא שאנחנו צריכים לשמוע ישראל, הוויה אלוקים להשם אחד, מה אנחנו באמת צריכים להגיע? להבנה ולהכרה הזו, שהמציאות של היש האמיתי, זה היש האמיתי שממנו באמת בא הכל. ואנחנו בעצם, אנחנו העין האמיתי. ולכן כשאנחנו אומרים שהעולם הזה, או כל הבריאה כולה, זה דמיון של מציאות, זה לא בדיחה, זה כפשוטו. כי כל המציאות הזו, כל המציאות הזו הרי מוגבלת. אז מוגבל לגבי בלי גבול, אתה לא יכול לתת לו שום מציאות. מה קורה כשאתה שם טיפת מים אחת לעומת כל האוקיינוס השקט? טיפת מים אחת. יש לזה איזשהו יחס? יש לזה איזשהו ערך? לא. שום? כלום. הוא לא נחשב כלום. לא קיים. עדיין יש איזשהו יחסיות, אבל לצורך העניין ניקח את זה כדוגמה הכי שאנחנו יכולים להבין. אתה לוקח טיפה אחת מול כל אוקיינוס, בעצם אתה מאבד את הכל, אבל מה? מי המציאות האמיתית? המציאות האמיתית זה האוקיינוס. כי ממנה מגיעה הטיפה הזאת. כן? אבל כשאתה שם את הטיפה הזאת לפני עצמה, כרגע היא קיבלה מציאות לפני עצמה. היא לא כלולה, היא לא... אבל היא הגיעה הכל מכאן. אותו דבר הקדוש ברוך הוא, כיוון שהקדוש ברוך הוא אין סוף עצמו. הוא אין סוף עצמו. הוא הישות האמיתית, המקיימת והמחיה והמהווה כל דבר. אז הוא הישות האמיתית. ואנחנו, בסופו של דבר, אנחנו לא מציאות. צריך לקחת את הדוגמה של מה שהוא בבריטניה, מאור השמש. אור השמש שעובר דרך איזשהו מסך. בצבעים שלנו בצורה אחרת. אז אחרי המסך נראה לך ממש ישות. אתה יכול לעשות כל מיני צורות וכל מיני דברים שזה סוג של יצירה אפילו. יש שם כל מיני מוזיאונים בעולם שמציגים לך יצירות. יש אגב בכותל מוזיאון יפה שזה שמציגים יש יצירות של אור שעובר דרך זכוכיות בצורה שונה, ועושה איזה מין סוג של יצירה. אבל זה בעצם כלום, אם תתחבא את האור, אין יצירה, אין כלום. זה בדיוק נכון, נכון. זה נכון, גם בדוגמה הזאת. שם הוא יותר רוצה לחדד את נקודת הגילוי האורות. כלומר, כשם הוא מדבר כבר על הדרגה של האורות, כמו שהם כבר יודעים לכלים של אצילות, שהשינויים של 10 ספירות, זה כמו האור השמש שנכנס בצבע אדום, ירוק, צהוב וכל זה, שזה אותו אור השמש, רק הוא בא בגוון אחר בגלל הכלי. כן? אבל הנקודה הזו הבסיסית היא נכונה גם כאן. כי בסופו של דבר השינויים שאנחנו רואים פה, שפתאום יש כאן נבראים, יש כאן בני אדם, יש כאן צומח, או מה שיש כאן, זה שינויים שהם לא אמיתיים, כי המציאות של הדברים האלה היה קיים קודם, רק בצורה האמיתית והבסיסית שלו, כדבר מאוחד לגמרי עם הקדוש ברוך הוא. הטיפות האלה שהתחלקו עכשיו, הם משהו חדש שנוצר? מה קרה כאן עכשיו? לקחתי את האוקיינוס, הוצאתי כוסות, כוס ועוד כוס ועוד כוס, והגשתי, שמתי פה על השולחן. מה קרה?